אחי, מה אתה עושה? יש לי שיחה עם פבריציו, הכל טוב, נדבר עוד מעט. אתה הולך לספר לנו, לא אומר? נשמה, זה לא עניין לך, הכל טוב. לא ענייני? לא, אני באמת הטומטם האחרונות שמאמין לך, אבל אתה אשכרה הורג את עצמך. מה נסגר איתך? איתי? תגיד, אכפת לך בכלל מה קורה עם מישהו בעולם הזה שהוא לא אתה? שאלת אותי איך אני מרגיש אחרי אתמול שסגרתי את העונה ואיכשהו נשארתי פה לעודד אותך? ונניח שזה סבבה מבחינתך לפגוע באנשים שלפני שנייה היו חברים שלך, שזה לא סבבה בשום צורה, גיא. אבל נניח, עכשיו אתה רוצה לספר לפבריציו משהו שיכול לפגוע בכל הנבחרת? אפילו אתה תעוף. חשבת על זה בכלל? זה עבר לך בראש? או שלא עובר לך שום דבר בראש חוץ מנקמה? ידעתי שאתה בצד שלהם. איזה צד? תגיד, אתה בכלל ראית את הסרטון? אתה כל כך כועס שהשפילו אותך וצילמו אותך. אבל מי הכריח אותך להגיד את כל המילים הדוחות האלו? מי הכריח אותך להתנהג ככה? זה גם אין השמות? טוב, אני לא צריך את הערות האלה ממך עכשיו. גיא, אחי. אף אחד לא אשם במצב שלך. רק אתה.